זה הפתיות זבל שהוצאנו עכשיו מתחת למים. המון שקיות. כמעט כל פעם שאנחנו נכנסים למים, אנחנו מוצאים מהמים זבל, שקיות, כוסות, בקבוקים. כל הזבל הזה מגיע לבעלי חיים שאוכלים אותו, כמו צבי ים שנחנקים מהזבל הזה. הזבל הזה לא צריך להיות במים. מאוד חשוב, כל אחד שהולך, בין אם הוא צולל חופשי, צולל נחלים, משנרקל, אם הוא רואה כל שקית פלסטיק או משהו שלא שייך למים, פשוט מוציא החוצה. זה לא טוב לים, זה לא טוב לכל הבעלי חיים, ובסופו של דבר זה גם לא טוב לנו. אז החוצה. עוד פעם על הסיפורת. Thank you.